העור בדגים מיוחד מכל החולייתנים האחרים, בכך שהוא משלב הרבה ריר עם מעטה של קשקשים. התפקידים של העור מגוונים, החל מהגנה פיזית, עבור דרך הקטנת החיכוך עם המים בעת שחייה, צבעוניות שמשמשת לחיזור, הסוואה ואזהרה. העור גם יכול לקלוט או לאבד דרכו מים ומלחים, ומכך מעורב בביסות משק המים והמלחים. יש בעור גופיפי חישה, ויש גם דגים שנושמים דרך האור. נרחיב עתה על כל אלה. לפנינו חתך באור של דג, וניתן לראות עד כמה הוא מבנה מורכב. הצד העליון של החתך הוא הצד החיצוני של הגוף, ובהתאם השכבה החיצונית היא האפידרמיס שעשוי ממספר שכבות שבהן בלוטות רי רבות, שנראות כאן כעיגולים רבים. מתחת לאפידרמיס ישנו האור האמיתי, הדרמיס, ובו שקועים קשקשים רבים, כך שהאפידרמיס הוא בעצם מעין שכבה חופה, שחופה ומכסה גם על הקשקשים. מתחת לדרמיס ישנה שכבת ההיפודרמיס, התת-אור, שבו יש שרירים רבים. הנה חתך באפידרמיס, וניתן לראות את בלוטות הריר הרבות שממלאות אותו, והיו קיימות כנראה כבר בדגים קדומים. הריר מגן על הדג מפני חיידקים, פטריות ווירוסים, ומקטין את החיכוך עם המים בעת שחייה. כפי שאמרתי קודם, הקשקשים בדגים שקועים בדרמיס, בעור, ובציור הזה הוא צבוע בצבע ירוק. הם מכוסים בשכבת אפידרמיס דקה, ונראה בהמשך שהמבנה הזה שונה לחלוטין מהקשקשים של זוחלים. למרות זאת, כדאי להדגיש כי כל תוצרי העור בחולייתנים, קשקשי הדגים, קשקשי הזוחלים, הנוצות בעופות והשיער ביונקים, כולם מטווחים ונוצרים על ידי אותם גנים. אוביין של שכבות האור משתנה ממין דג אחד למשנהו. בתמונה שלפנינו שלוש דוגמאות. מימין דג עם אפידרמיס דק, שמופיע כשכבה כחולה דקה בצד העליון. מתחתיו יש קשקשים עבים, שמופיעים כשכבה אדומה אחידה. ומתחת לדרמיס ישנם השרירים שבהיפודרמיס. באמצע יש דוגמה לאפידרמיס עבה מאוד, וקשקשים דגים בהרבה מאשר בדג שמימין. ואילו משמאל, הקשקשים עבים ומצופים בשכבת אפידרמיס דקה. הזכרנו קודם כי דגים נעים על ידי גלי התכווצויות של שרירים שבצידי גופם. אחת המחשבות היא שהאור מסייע להעברת ההתכווצויות משרירי הגוף לזנב, בעזרת סיבים קשיחים שישנם באור, ועשויים בחומר שנקרא קולגן. צורת הסיבים האלה סלילית, הם משולבים זה בזה ומחוברים ישירות למחיצות שבין חבילות השרירים. המחיצות האלה מחוברות גם לעמוד השדרה, כך שכל הגוף עוטה כאין כפפה שהיא האור, והתכווצויות השרירים יכולות לעבור לכל אורכו עד אל הזנם. נעבור לקשקשי האור. הקשקשים השתנו לאורך התפתחותם של הדגים השונים. מימין למטה אנו רואים את הקשקשים הפלקואידיים שאותם ראינו בדגי הסחוס. למטה משמאל יש קשקשים מאוינים שמסודרים זה ליד זה ומאפיינים דגים פרימיטיביים ואותם ראינו כבר בדגים האקנטודיים. הקשקשים האלה השתמרו גם בדגי גרם שאינם שייכים לטלאוסטים שעליהם אנחנו מדברים כעת. באיור העליון אנו רואים את שתי הצורות העיקריות שמאפיינות את קשקשי הטלאוסטים. הקשקשים האלה נושאים שתי צורות עיקריות, ציקלואידים, וקנטואידים. נתחיל בקשקשים הגנואידים. אלה כאמור היו מצויים כבר בדגי גרם פרימיטיביים שאינם טלאוסטים, כמו למשל דג האליגטור שמיד נראה תמונה שלו. הקשקשים האלה זהים מבחינת המבנה לקשקשים הפלקואידים של דגי הסחוס, אך להבדיל הדנטין שבהם מכוסה לא באמייל אלא בחומר דמוי אמייל שנקרא גנואין. החומר הזה עשוי משכבות של חומר מינרלי קריסטלי. מאחר וקשקשים גנואידיים אינם חופים זה על זה, הם מגבילים את גמישות הגוף. כאמור, הגסקס... הקשקשים הגנואידיים הם מבנה עתיק של הדגים, והנה דג האליגטור, וניתן לראות כיצד קשקשים גנואידיים מכסים את גופו. נעבור לקשקשי הטלאוסטים שאינם עשויים מדנטין ואמייל או גואנין, אלא מקולגן. נתחיל עם הקשקשים הציקלואידיים שצורתם עגולה פחות או יותר, והם חופים זה על זה, כפי שניתן לראות בתמונה הזו של קשקשי קרפיון. ומאחר והם חופים זה על זה, הם מאפשרים גמישות לגב. בנוסף לכך, הם גם גדלים כל משך חייהם של הדגים, ולכן הם יכולים לשמש אומדן לגיל של הדג, בדומה לטבעות שנתיות בגזעי עצים. וכאן צורות שונות של קשקשים ציקלואידיים מדגים שונים. הקשקשים הקנטואידים דומים מבחינת המבנה לציקלואידים, ועיקר ההבדל הוא שהקצה האחורי שלהם שחופה על הקשקה שאחריהם, משונן כמו באיור שלפנינו. הקשקשים האלה הם שמאפיינים את מרבית הכליל גרמיים הטלאוסטיים בני עמנו. הנה דאג עם קשקשים קנטואידיים, ולמרות שקשה להבחין כאן בשינון שעל שפת הקשקשים, הרי שאם ניגע בו נרגיש היטב את הקוצניות של קצות הקשקשים. ולדג הזה יש באזור הזנב קשקשים קנטואידיים עם קוצים חדים דמויי איזמל. לדג שלפנינו יש שריון בעור. אלה הן לוחיות גרם דקות, מה שמזכיר את הדגים הקדמונים. הלוחיות האלה מעוכות אחת לשנייה ויוצרות מעטפת קשיחה, מין שריון שעוטף את הדג. גם לסוסון הים הזה יש מבנה מיוחד של לוחיות עצם דקות, שערוכות במעגלים, מתחת לאפידרמיס. בדק שלפנינו יש קוצים שתחילה חשבו שהם גלגול של, הקסק... של קסקסים קנטואידיים, אך מסתבר שהם מתפתחים כתוצר אורי נפרד. ההתפתחות שלהם מפוקחת על ידי גנים אחרים מהגנים שאחראים על הקשקשים ועל כל תוצרי האור בחולייתנים אחרים. צלופחים כמו המורנה שלפנינו נראים חסרי קשקשים, אך למעשה יש להם בשכבת העור קשקשים זעירים שמכוסים בשכבת, בשכבת אפידרמיס עבה. יש גם דגים שאורם חסר קשקשים כמו הדג שלפנינו. במקום קשקשים מגן עליהם הריר שמכיל מרכיבים מרים או רעל. בהתאם הם מזהירים עם הצבעוניות שלהם שלא כדאי לטרוף אותם. אנחנו נשוב ונראה דוגמאות של צבעי אזהרה גם בחולייתנים נוספים, מדו חיים ועד ליונקים. לסיכום, קשקשים פלקואידיים מאפיינים את דגי הסחוס, וקשקשים גנואידיים מאפיינים כיום דגי גרם שאינם טלאוסטים. לעומת זאת, לטלאוסטים, הדגים הכליל גרמיים, יש קשקשים קנטואידיים או ציקלואידיים, שנתונים בשכבות הדרמיס, שהוא האור האמיתי. הקשקשים האלה חופים זה על זה ומקנים הגנה לגוף. הם מכוסים בשכבת אפידרמיס, כאשר עובי הקשקשים ועובי האפידרמיס משתנה ממין למין.